שירין ורחשין, וורטים, סיפורים, שירים והכנה לשבת קודש עם מרדכי בן דוד. השבוע, היות התחלנו את 3 השבועות במוזיקה לא נוכל לנגן, אז יש לי קצת הפתעה בשבילכם, משהו שונה. יש לי שכן פה שגר באותו רחוב, חבר מלפני המון שנים, ונדבר גם על זה, איך נפגשנו, המלחין הגדול ביותר במוזיקה שלנו, ידידי היקר, יוסי גרין. שלום יוסי. שלום לך. אז קודם כל... ענייני מוזיקה אנחנו יכולים לדבר, רק אנחנו לא יכולים להשמיע. כן. אוקיי, ברור. אז קודם כל, אתה זוכר מתי נפגשנו פעם ראשונה? היית ילד. הייתי בר מצווה. היית כבר במצווה? אני חושב שהייתי כבר הייתי בר מצווה. בקמפ של סיילם. הייתי בדיוק, בן 13. היית בן 13. היה לי שם שכן, שהוא היה מדריך אצלכם בקייטנה, בקמפ, והוא אמר לי, תשמע, אתה חייב לבוא לשמוע, יש פה ילד אחד חסידי מווילמסבורג, שיש לו קול מדהים, והוא שר משהו מיוחד. הגעתי לקמפ, אני רואה ילד, חסידי שאינגלה, הוא התחיל לשיר, הוא התבייש קצת, אבל... אבל אתה חייב להגיד, למה חיפשת איזה ילד עם קול? אתה אמרת, האבא שלך, זכרנו לברכה, כל תקליט שהוא עשה, היה מוסיף ילד אחד עם קול מיוחד, זה לעזור, נכון? כן. אוקיי, וזה היה התפקיד שלך למצוא אני חושב שזה היה אסקולן. כן, ניגון אסקולן, הם חיפשו ניגון אסקולן. הוא חיפש סולן, ומצאנו אותך. אז עכשיו השאלה השנייה שיש לי לשאול אותך. באיזה גיל הלחנת שיר ראשון? האמת? רק אמת. רק אמת. כשהייתי בר מצווה, באמת באותו שנה, המתנה שאני קיבלתי משתי החיות שלי, היה הקסט ריקורדר, איך קוראים קסט ריקורדר? מקליט, קסט מקליט הראשון שהמציאו. זה לא היה סוני, זה לא היה פנסוניק, זה היה קונקורד. אותם קונקורד שעושים את השעונים היקרים הזה, הם המציאו את זה. והמחיר שזה היה, הם שילמו $300. להגיד לך מה זה בערך 300, אבא ואמא שלי היו משלמים שכר דירה $50. לחודש, פי 6. חצי שנה. זה למשל כמו היום, הם משלמים $2,000, אני אפילו לא יכול אפילו לדמיין מה זה, כמה כסף זה היה. ואני קיבלתי, זה היה עם כפתור אחד, שמאלה זה הלך ככה, וימינה זה רץ קדימה, שמאלה זה רץ אחורה, וקדימה זה הקליט. ואני, זה היה יום שישי אחרי הצהריים, באתי הביתה מהחיידר, והתחלתי לשיר שיר למה לא יססה עינה. אני לא יודע אפילו למה, אבל לחנתי יצירה, ארוחה כזה. וזה הוקלט באיזשהו מקום? לא, הוקלט על הקונקורד לפני יותר מ-50 שנה. ואבא שלי בא הביתה, וערב שבס אחרי הצהריים הוא היה מאוד בתוך השבת. מה עשית? איך אתה מתכונן לשבת? זה היה מדורות הקודמים, לא כמו היום. ואמרת שניים מקווה? היית במקווה? מקווה. שניים מקווה. והוא שואל אותי, מה עשית כבר היום? זה היה בשעה 4 בערך. אמרתי לו, הלחנתי איזה שיר. ואני משמיע לו שיר לבן הזה, אני מחפש, הוא יגיד לי, וואו, אתה עשית את זה לבד? ואומר לי, מה אתה שטויות? מה אתה חושב שאתה רוזנבלט? תעשה לי טובה, תעזוב את השטויות, ותכין עצמך לשבת. זהו. אני שמתי את המקליט הזה בצד, ועד שהייתי 18 בערך, לא,
לא עסקתי בזה בכלל. אז קיימת מצווה של כיבוד אב? 100%. וואו. ואחר כך? ואחר כך הייתי בלונדון. למדתי בלונדון, קודם כל למדתי אצל רב פדובה, בעל השאלס ישובס קשב האפוד, הוא היה, למדתי יורדיה איתו, וגם למדתי בשלייזינגר, היה גם ישיבה בסטנפורד היל, למדתי גמרא, דברים רגילים, והייתי בא בערב אל הבית שם בדארנט רוד, והייתי, הדירה שלי היה אצל משפחה שלי, בבוידם, היה לי בוידם כזה, ואני הייתי בא בערב בלונדון, מהאפור, the gray לונדון, איך מסבירים זה, לונדון בחורף זה משהו מאוד כמו גן עדן, ובאתי ביום מלא כזה בישיבה, והלכתי לבוידם, ומה עשיתי בבוידם? ישבתי בעצמי. מה היה לעשות בבוידם? היה ילדים קטנים במשפחה שלי, לא היה חשק בלילה לעסוק עם הילדים, אז הלכתי... התבודדת בבוידם. התבודדתי בבוידם. טוב, התבודדתי בבוידם. ויום אחד אני מסתכל שם, והיה כל מיני גרוטאות של כל מיני... לא מעניין שאני מכיר את המילה גרוטאות? כן. אוקיי. זה מהגמרא. מה? זה מהגמרא. אני מצאתי את זה לפני כמה ימים. ואני כל מיני קופסאות, פתאום אני רואה באיזה פינה... קיבורד. לא קיבורד. פיאנו. היה מתחת לכל מיני קופסאות, ואני מתחיל לפרק את ה... דרך אגב, אני לומד מפן 4 ו-5 מפנין, התחלתי בפרק מפנין אתמול. אני קצת קדימה. אני פיניתי 4 ו-5 קופסאות, והיה פיאנו. בחיים שלי לא היה לי פיאנו. מאיפה היה לי פיאנו? פסנתר. והתחלתי לקשקש על הפיאנו, והיה כמה מהלבנים עבדו, לא הרבה, אבל הקדוש ברוך הוא השגיח עליי שבדיוק אלה שרצית עבדו. אלה שעשיתי זה עבדו. ופתאום יצא לי משהו, איזה טן, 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 טה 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 טה-טה-טם, פא-פא-פא-פא-פא-פם, זה היה, עוד פעם, הכיס הזה הם עבדו, וזה היה לי, כל ערב הייתי, ומה שקרה, אני לא, זה מאוד מאוד מעניין, האישה, זה היה, הדודה שלי, היא שמעה שאני למעלה, ואני מנגן, שזה לא נעים לי להיות לבד, ואין לי מה לעשות אחרי הישיבה. היא הרימה טלפון, וצלצלה ליגאל סלק, הוא גם היה גר בסטנפורד היל. יגאל סלק. ואמרה לו ככה, יש לי אחיין פה, והוא בא בערב מישיבה, והוא לא... קצת עצב, אין לו מה לעשות, אולי אתה, אני שומע שיש לו מוזיקה בתוכו, אולי אתה בא לראות אותו, והוא בא, ואני חשבתי לעצמי, מישהו צלצל לי שיש לו איזה אחיין באיזה בוידם, אם אני עוזב את הכל וקופץ לתוך הרכב שלי, והולך... אני לא חושב שאני הייתי עושה את זה. אתה היית עושה את זה? לא בטוח. הוא קפץ לתוך, והוא הסתכל בעיניי ואמר לי, נו, תבוא איתי. זהו. אתה זוכר אותו, היה כמו גנרל כזה. דרך אגב, הלכתי לבקר אותו עכשיו. לפני פחות מחצי שנה שהייתי בלונדון.
לא עלינו ולא עליכם, הוא לא 100% בריא, הוא לא רואה, כמעט ולא רואה בעיניים. שמעתי. אבל ברוך השם, הוא כל כך שמח לראות אותי, אין לך מושג, זה היה ממש מצווה גדולה. ואני אומר לך שבמרץ, לפני כמה חודשים, יש לנו חבר חנוך וינדרבוים, והוא נסע לחזק אותו, והוא אמר לי, יוסי, אם אתה רוצה לעשות מצווה, אתה תקפוץ לתוך וזה היה תוכנית שלי. פתאום הכל... פתאום הגיע מיסטר קורונה. ואנחנו נהיה חברים טובים מאוד מאוד מאוד, אני לא יודע למה, אבל מצאתי חן בעיניו, והוא היה כמה פעמים בשבוע, כשיצאתי מהישיבה בשעה 7-8, הוא היה עומד שם עם הרכב שלו, לקח אותי הביתה. אגב, אלה שהמאזינים שלא יודעים מי זה יגאל צליק, יש כאלה, יש דור צעיר שלא יודע, יגאל צליק היה הראשון שהקים מקהלה של ילדים בלונדון. The London Boys Choir, מקהלת הילדים של לונדון. והוא הופיע בכל העולם, בארץ הוא הופיע המון, המבוגרים יותר זוכרים ודאי, יגאל צליק. בעצם לא רק זה. הוא הגיע לניו יורק, אני אספר סיפור מעניין. כשיגאל צליק הגיע פעם ראשונה לאמריקה, הביא אותו מוישה קאן, עולב השולם, ויצחק גרוס. שני שותפים הביאו, כי אז הם היו חמים, כמו שאומרים, 3 הופעות בברוקלי קולג'. וצריכים מישהו שיפתח, שלחמם את אני זוכר, אני הייתי שם. אז הזמינו אותי לאחד ההופעות, כי פחדו לשים עליי על הקלף הזה הרבה כסף. וג'ו אמר, עליו השלום, להבדיל וחיים לחיים, הוא היה בשתי ההופעות. אני הופעתי בהופעה הראשונה, וקיבלתי אז הרבה כסף, $250. בואו! ואז הם החליטו... מקווה שלא הצעתי במקום אחד כל הכסף. אני זה ספנד, איך אומרים ספנד? בזבזת. בסדר. שלא בזבזתי את כל הכסף בבת אחד. ואחרי ששמעו אותי בהופעה הראשונה, הם החליטו שנשאר גם לשלושת ההופעות, ואז קיבלתי עוד $500, וזה ממש היה, בשבילי זה היה דבר גדול, כי ההופעה לפני כן, ההופעה הראשונה שלי בניו יורק, קיבלתי $50. אז זה היה קפיצה של פי 5. וואו, ורק להגיד בדיוק, אבא שלי היה משלם שכר דירה, אז $75. זה עלה, אבל זה 250 לערב. יוסי, אל תצחק, כשאני התחתנתי, בשנת 1969, נשמע גדול. 1969, שילמתי שכר דירה $89, ל4 חדרים. וואו. בית יפה בדיוק. בית נורמלי, כן. 2 חדרי שינה, סלון, מטבח. וואו. כן. וואו. היה יותר קל אז. אפילו היום הם מרוויחים יותר, אבל הילדים שלנו, הם עובדים קשה. כן. אז בוא נחזור ליגאל צליק. אז יגאל צליק ישב איתך, ואז התחלתם להלחין ביחד? לא, מה זה להלחין? אנחנו רק דיברנו. דיברנו, והוא היה בסלון שלו, הוא היה צוחק, אני הייתי, בטח הייתי מצחיק קצת, והוא אהב אותי. ואשתו היה שם, היה ילדים קטנים, ואני נהייתי כמו בן בית, אבל לא דיברנו על מוזיקה. מה זה מוזיקה? אפילו לא ידעתי מי זה. עדיין לא ידעתי מה זה לונדון. אני התחלתי להכיר את הלחנים שהוא היה עוסק במשהו, ופתאום הוא נעלם לי. הוא נעלם לי לשבועיים או משהו, אני רואה, לא היה טלפון או משהו כזה. ואם היה, אני בישיבה לא היה לי, פתאום הוא לא בא. אוקיי, חשבתי, אולי הוא לא, זהו, הוא לא יעבוד, או משהו. ובשבועיים או משהו כזה, 3 שבועות, הוא עוד הפעם... הופיע. אני יוצא מהישיבה והוא שם, ולקח אותי הביתה, ואנחנו יושבים עוד הפעם, ואני ישבתי, היה לו פיאנו פסנתר בסלון, ואני ישבתי עם הגב שלי לפסנתר, ואני על הספסל של הפיאנו, ואני... אנחנו דיברנו, הוא היה בפינה שם, בסופה כזה, ואני רואה שהפנים שלו, שהוא קצת... במתח. במתח, מילה טובה.
במתח, ושאלתי לו, מה קורה? הוא אמר לי, אני חתמתי על חוזה עם החבר'ה האלו שאתה הזכרת. אוקיי. ואני חושב שזה לפני חנוכה. הוא אמר לי שהתנאי היה שהוא חייב להביא לחנים חדשים. בגלל שמה שהוא עשה כבר הוא עשה, והם אומרים, אוקיי, עכשיו משהו אחר. אנחנו שמענו את שימום, לחים, משהו עוד. משהו חדש. והוא אומר לי, למשל, אם אתה היית מלחין, כל הבעיות שלי היו נפתרו. ככה זה סתם, הוא זרק מילה ככה. מן השמיים. והוא שואל אותי, תשמע, אני רואה שאתה קצת מוזיקלי, מה, אין לך, לא הלחנת כלום, did you try, לא ניסית להלחין משהו? אמרתי לו, יש לי איזה סתם קשקוש כזה. נו, תשמיע. אז אני מסתובב לפסנתר, ופתאום אני רואה אותם הכיס, גם אצלו היה גם שבור רוב של הכיס, והקדוש ברוך הוא עזר לי, ואותם הכיס הם היו שלמים. והתחלתי, עשיתי את זה בדיחה, ממש בדיחה. והמשכתי, הכל באותו קצב, זה היה ניגון אחד. לופ. פתאום הוא קופץ ספה. והוא רץ לארון ספרים, ולוקח את חומש בראשית, פותח לפרשת ויחי, מתחיל לחפש שם בוואני, והוא קורא אצל הפסנתר, עוד הפעם, הוא מתחיל לצעוק עליי. עד עכשיו היינו חברים, לא היו, פתאום הוא הגנרל. עוד הפעם, עוד מה שניסית. יותר לאט, הוא לא ידע בדיוק מה שהוא רצה, הוא לא רצה מרץ', הוא רצה ולץ, אבל הוא צעק יותר לאט. ולמה החלק הראשון והחלק השני, למה זה צריך להיות ביחד? אז זה אתה יכול לעשות מרץ', זה תעזוב מרץ', וזה אני רוצה משהו יותר לאט. ועם אצבע אחד, והוא ניסה, כל ברמה נשמע, הוא הוסיף, אתה זוכר, היה תו מיותר. תו מיותר, זה לא היה בעיה אצלו, הוא עשה מה שהוא חשב שחייב להיות. ומזה יצא השיר, כל ברמה נשמע. והוא נהי בכיס המרורים, רוחל מבקו בונהו, מיינו להינוחם, על בונהו כי ידע. זה מאוד מתאים עכשיו לשלושת השבועות. רוח מבק על בונהו, וזה היה השיר הראשון של חנוכה. זה השיר הראשון, ולא האמנתי, הוא אמר, אתה לא יודע מה זה, יש לי השיר, עכשיו זה השיר, מה אתה עושה את זה? אני עושה הופעה. מה זה הופעה? הופעה זה חדר גדול כזה, ולא הבנתי אפילו מה זה. מדהים. והיתר זה היסטוריה. עכשיו שאנחנו מדברים קצת על העניין של שלושת השבועות, התחלנו עם השיר הזה, אז אולי כדאי להזכיר קצת את מורי ורבי הקדוש, זכרנו לברכה, זכר צדיק וקודש לברכה, שישב בשק ואפר כל ימי חייו, על חורבן בית המקדש, על גולס השכינה, בפרט בשלושת השבועות, הוא גם קודם כל היהודי הזה צם 50 שנה, כל יום. אמר עננו במנחה, וישב כל יום בשק ואפר. מה זאת אומרת? קודם כל, העבודה הגדולה שלו זה המקווה, ותיקון חצויס.
מה זאת אומרת מקווה? פעמיים ביום הוא היה הולך למקווה, ביום רגיל, פעם לפני שחריס, פעם לפני תיק נחצויס, פעם לפני תיק נחצויס הפוך, פעם תיק נחצויס, והפעם לפני שחריס. ואז הוא היה מתיישב בחדר סגור, עם שק ואפר, שק על הראש, עם חגור על המסניים, והיה מתיישב על הרצפה בלי גרביים כאבל, עם בגד קרוע, שהיה קורא בתישבו, כשנכנס לבית מדרש עם כף מחדש, היה ניגש לאורן קוידש, עם סכין, והיה אומר ברוך אתו השם אלוקינו מלך המדיין האמס, והיה קורא קריאה. כל תישבו. היה מתיישב בבית מדרש על הרצפה, עם כובע כזה של, כמו שהיה הולך ברוסיה, קסקט רוסי, עם שק על הראש, והיה מתחיל לבכות איכו, שפשוט מי שהיה שם ומי שראה את זה, זה מחזה שלא ישכח לעולם. היה קורנט, החורבן אצלו. החורבן היה ממש עכשיו. וכך היה יושב כל יום ויום בשק ואפר, בין 4 ל-6 שעות ובוכה. באמצע הלילה, זה היה באמצע הלילה. זה היה כשהגיע הזמן שלו. כשהגיע הזמן, אוקיי. אצלו לא היה כל כך שעון, אבל בסדר, הגיע הזמן שלו. ואני נזכר עכשיו בסיפור שפעם הייתי בארץ, והאחיינית של האלתר רבצן חיתנה. בדרך הביתה מפתח תקווה, שהיה חתונה לירושלים, החזן חיים אליעזר הרשטג היה נהג, ואני ישבתי מאחור הרב, ישב לידו, ואני מאוד מאוד השתוקקתי לראות את הרב בפעם אחד בכותל המערבי. יהודי שכל כך בכה על השכינה הקדושה, ממש הלך לי בחיים לראות אותו. אז כשיצאנו מפתח תקווה, אמרתי, רב, אנחנו נשים לכויסל. לא עונה, כלום, מילה לא. אנחנו באמצע הדרך, כבר חצי שעה תוך הנסיעה, אני אומר עוד פעם, רב, נצפו מצים כויסל. הוא לא עונה. בכניסה לירושלים, כבר הייתי שעכשיו, ואני מפספס עכשיו, זה לא יהיה. אמרתי, רב, אנחנו נשים לכותל המערבי, הרב רוצה לבוא? אז הוא אומר, ני, אתה לא יודע מה שהיה לי שם? הוא אמר ביידיש, בייס וחגעדות. שאלתי את הרב, מה קרה? הוא אומר, אני חמור ירציגנדות. שאלתי אותו, למה? אז הוא אמר שפעם האחרונה שהוא היה שם בכותל, אז היה שם הסופר של הכויסל מערבי, של הספר תורה, קראו לרבי ינקל קליין. הוא היה לו מפתח להיכנס בפנים, שהיום כולם יכולים להיכנס לשם, בתוך המערות של הכותל. לפני כל החפירות, לפני כל... כן, היה שם, הוא היה לו מפתח. הוא ראה שהרבניץ רבי הגיע, וכולם ידעו על העבודה שלו, אז הוא פתח לו שם, והוא נכנס מול קודש הקדושים. אז הרב אומר לי, כשנכנסתי מול קודש הקדושים, יצאו מהכויסל 3 עמודי אש, ברחתי על חיי. ואני מפחד לגשת לשם. אבל בכל זאת הייתי גבה. היה לי קצת חוצפה. אז אמרתי לרב, אבל לא צריך לגשת בפנים. אפשר איפה שכולם הולכים בחוץ. אז בקושי רב הוא הסכים לבוא. הוא יצא מהרכב, הוא לא הרים את העיניים, מסתכל על הרצפה כל הזמן. הוא ניגש כמעט עד לכותל. הוא אמר לי, אני מבקש ממך, תיקח אותי מפה, אני לא יכול. אז ביקשתי ממני שיברך אותי, הורדתי את הראש, שם את יד הקדושים על הראש שלי, וברך אותי שם על מקום, וחזרנו. וזה היה העבודה שלו, ולהסביר מה זה מקווה אצל היהודי הזה. אז היה בחב"ד, היה פעם משפיע גדול, רב מנדל פוטרפס, שהוא ישב בכלא ברוסיה, בגלל שהוא הפיץ יידישקייט, והוא היה מאוד בידידות עם הרבה. בכל הזדמנות שהיה יכול להגיע לריבניצה, הוא היה מגיע. אז רב מנדל פעם סיפר בפברנק של בחורים של חב"ד, הוא אמר שפעם הגעתי באמצע החורף לריבניצה. הרב אומר לו, מנדל, באת טוב, הולכים למקווה. איפה היה מקווה? היה לו מקווה? היה לו נהר. אגם, לא לקרוא אגם? לא, היה נהר. הנהר. הדניאסטר was a real river. אוקיי. ובחורף הוא היה קפוא קרח. כל החלק העליון פשוט קפוא קרח. אז היה לו גרזן, הוא היה פותח חור, בתוך הקרח, והיה קופץ לתוך המים וטובל. קיצור, הרב פותח את החור, ואומר, נו, מנדל, הטבילה. אז מנדל אומר, רב, אני לא מסוגל. אז הוא אמר, בשם טוב הבטיח שטבילה אחת לא יכולה להזיק אף פעם. לא יזיק לך. בשם טוב מבטיח. אז מנדל אומר, לא היה לי שום ברירה. אז קפצתי לתוך המים, חשבתי שאני הולך למות.
וכשיצאתי משם חשבתי שעוד יותר שאני הולך למות. קיצור, הוא אומר שהרבי היה מאוד זריז, הוא התפשט בתוך שניות, קפץ לתוך המים, ומנדל אומר שהוא ספר 310 טבילס, שי טבילס. אומר, כשהוא יצא, הגוף שלו היה כחול, אבל הוא היה כזה זריז, הוא היה גר על ההר, והוא התלבש טיק טק, אומר, מנדל אמר שלא יכלתי לרוץ אחריו, הוא רץ כל כך מהר עד למעלה. כשהוא הגיע למעלה, עברה גויה, שיקסה, באמצע החורף. הסתובב, חזר בחזרה, ועשה עוד פעם 310 טבילס. תמיד מה זה מקווה? זה היה מקווה אצלו. שניים מקווה ואיכתריה. וזה היה פעמיים כל יום, ביום רגיל. אם היה איזה מצווה מיוחדת, כמו קידוש לבונה, או משהו מיוחד, היה עוד מקווה. ובכל מקווה היה טובל בלי סוף, היה טובל טבילס עד... כשהיה פה בסיגט, היה כבר מקווה חמה. זה כבר היה... לוקסוס. לא סתם לוקסוס, זה היה גן עדן. אבל הוא היה טובל גם את הציציס, את הציציות, לא את כל הבגד, רק את הציציס, את המשקפיים, את הכיפה, וגם את המקל. היה הולך עם מקל לפעמים. היה טובל הכל. אחרי הטבילות. כן, אחרי שהוא הפסיק טבילות. סחיסו גדולים והכל ישראל. אנחנו לא מבינים מה זה תיקן חצויס, אבל אני פעם דיברתי איתו על העניין הזה, שאלתי אותו באיזה גיל הוא התחיל לעשות תיקן חצויס. אמר לי בגיל 17. מגיל 17, הוא נפטר בגיל 106. בכמה שנים האחרונות הוא היה כבר חולה, אבל לא היה דבר כזה להפסיד תיקן חצויס. אבל מה שחשוב שכל תיקן חצויס שלו היה עכשווי, לא כמו, הוא בכה כל פעם מחדש, כמו שהוא רק שמע איזה בשורה. בכיס נוירוס. אני לפעמים הייתי עומד מאחורי הדלת ושומע פשוט, הלב שלי נמס מרוב מה ששמעתי, מה שהלך שם בחדר. זה היה פשוט מזעזע. אנחנו גדלנו על הקונספט של ביאס המשיח. אנחנו גדלנו, זה היה כל הילדות שלנו, כל הקייטנות, כל בן אדם שאנחנו דיברנו איתו, המשיח נשקים, אני זוכר אפילו כשהיינו ילדים, אנחנו תכננו לפורים, מה שאנחנו מתחפשים, עשינו כל מיני תוכניות, אני חייל והוא יהיה איזה ארי או משהו, אם משיח לא יבוא, ואני זוכר אפילו משהו אפילו יותר מעניין, אחרי פסח, התחלנו לתכנן איפה הולכים לקייטנה. אמרנו עוד פעם, הוספנו אם משיח לא יבוא, אבל אנחנו נרגשנו אשמים מאוד, בגלל שאנחנו קיווינו מאוד שמשיח לא יגיע לפני הקייטנה. זה היה משהו מאוד חשוב לנו, ואני זוכר... זה ראש של ילד. אבל אנחנו היינו מפחדים אפילו להגיד את זה, אבל... הסתכלנו אחד על השני, את האייב של זהלף אחד, אחרי הקייטנה זה היה זמן כל כך טוב. הכל היה, אנשים כל זמן שואלים אותו, למה אין כבר שירים באנגלית ושירים, אמרתי, מה היינו שרים באנגלית? אנחנו היינו שרים hold on a little bit longer, or many happy days are coming, כל זמן דיברנו. Mashiach is coming now. Mashiach is coming now. הכל היה... סביב למשיח. אפילו, ואני מנסה להסביר לילדים, כשהלכנו להתפלל שחרית, כשהיינו ילדים, יותר מ-50% מהמתפללים, היה להם מספרים. ואנחנו היינו בתוך המשיחות הזה כל זמן, וקצת ההסך הדס. ועדיין לא הגיע. אבל אנחנו לא מתייאשים. אנחנו מאמינים בני מאמינים שכל יום, בכל יום שיהיו. אין ספק בגלל... זה הפשט, המשיח יבוא בהסך הדס. אנחנו כולם עכשיו עסוקים עם הקורונה, שמורונה, מסכות, כן נדבקים, לא נדבקים. המשיח הגיע. פיסויים. פתאום יבוא. So זה העבודה בעצם של וידעת היום והשבוע ישראל לבבך, שזה שמעתי מהרב רשב משהו, וואו, הוא דיבר עם, וקראתי זה מאוד לפני שבוע משהו,
שהיה לו שיחה, דו-שיח עם פרויד, זיגמונד פרויד, סיגמונד פרויד שאל אותו, מה אתה עושה בכל היום? אז הוא אמר לו, אני כמו אינג'יניר, איך קוראים, אני מנסה לבנות, אני בונה גשרים, אני מנסה לבנות גשרים. איזה גשרים? אני מנסה כל החיים לבנות הגשר בין הדס לבין הלב. בידת היום בשבוע ישראל, כל זמן אני מנסה ואני מקווה שאני יצליח לבנות את הגשר. שהמוח שלט על הלב. לא רק שידעת, מה שאתה יודע, מכניס את זה ללב. זה בעצם ההסחדה, זה מה זה הסחדה? אז כל יהודי מאמין, 100%, בגלל אם לאו, מה יהיה? מה יצא? איפה אנחנו מגיעים? ודאי שזה התוכנית, זה האקזיט פלן של כלל ישראל. ביס המשיח, אין משהו אחר, אבל בהסחדה זה, אפילו שאתה יודע, אבל הם לא משיבים ללב. שמעתי מאיזה גודל שאמר במצווה בוחר, שזה העניין של תפילין. תפילין של הראש, של לשבת את המוח, ושל היד, זה לקשר את היד. זה לקשר את המוח ואת היד, אבל שיהיה קשר. וואו. גשר וקשר זה, וואו. מאוד מעניין. וואו. כן, כן. עכשיו אנחנו בפרשת פנחס. פנחס, כתוב בספרים הקדושים, למה פנחס תמיד יוצא באמצע 3 השבועות. בגלל שבפרשת פנחס יש את כל המועדים, כל השמחס היונטב. שחס ושלום כלל ישראל לא ייפול בעצבוס. לכן הכניסו את פרשת פנחס בתוך 3 השבועות, שנדע שהכל טוב והכל יונטב. הכל יונטב. פנחס בן אלעזר בן נהר הכהן הישי וסחמוסי בני ישראל בכנס כינוסי בסויחם, לא יכליסי בני ישראל בכינוסי, לא יכן המואר, הנה נויסנס בריסי שולם. כן? כשבוח נתן בריס שולם, מה? שצריך להגיע לכל בריס. למה? כי הוא היה קנוי. כשבוח אמר לה, קנוי, תירגע. אתה חייב להגיע לכל בריס מילה. אז הוא אמר, כתוב בזוהר הקודש. אז הוא אמר, לבני של אלם, אתה יודע שאני קנוי. אני אבוא לבריס מילה, והאבא של הילד הוא בלחית, הוא חויטה, מה אני אעשה? אני קנוי, אני לא יכול. אז הקדוש ברוך אמר לו, פנחס אל תדאג, אני אסלח לו. מה עם הסנדק? מה עם המוהל? כמו אברהם אבינו בסדום. כן, אז אמר, אני גם להם אני סולח. אבל מה עם כל המסובים? מגיעים כל מיני אנשים, כל מיני בעלי הוורס, מה יהיה איתם? השבח אמר, כל מי שיהיה שם, אני סולח. אבל אתה חייב ללכת לכל בריס מילה. הנה נויסנס בריסי שולם. שלימוס. כי זה השלימוס של הבן אדם. כשהבן אדם נולד הרי עם חיסרון. זה האורלה. כשמורידים את האורלה, מגלים את הבריס, שזה הבריס בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה הבריס קודש. יש לי משהו להוסיף על זה, על איזה רעיון שחשבתי לפני שבוע, כתוב בכל המקומות שהקדוש ברוך הוא רוצה שלום בכלל ישראל יותר מהכל, ולא ימוץ הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברוך, אלא שולם, כל זמן שולם, זה סיום של כל המשנה. של כל משנה, ואפילו שמונה עשר, בגלל זה הברכה סיום שלום, זה בגלל שאם יש, הכל נזכר מחולילה וחס, אין, יש בעיות. אז חשבתי על הבוז שולם בין אודם לחברה. אז אני חושב מה זה מאוד מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא רוצה כל כך את השלום, שהוא מעניק משהו חשוב לבן אדם שעושה את העבודה. הבוז שולם בין אודם לחברה, בין איש לאשתוי, זה דבר שקרן קמס לא ילמבו. שעוד דבר כל פרסי בו, מה זה בגלל שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה עושה שלום בין אודם לחברו, אתה באמת עושה את העבודה של מה שאני רוצה. אני מעניק לך פרס בוילם הזה ובוילם הזה. יפה מאוד. גם לעין צדוקה כתוב, שבן אדם שדן צדקה לעני, הוא עושה שלום בין העני לקדוש ברוך הוא. כי העני יש לו תמיד טענות, למה אין לי? למה לא יש ולי אין? כשאתה נותן לו צדקה, אז הוא מרגיש טוב, אז אתה עושה שלום בין העני לקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש וורט יפה מהמוז'יצר. דברי שאול. דברי שאול.
הוא אמר העולם אומרים, שעולם הנגין, עולם המוזיקה, הוא ליד עולם התשובה. אבל הוא אמר, אבל אני אומר, שעולם הנגינה, הוא בעצמו, הוא עולם התשובה. גם כתוב, יש מעניין, כתוב בהלג בלתניה, אלתר רבי, הוא אמר שאנחנו אומרים ב-18, חנון המר בלסלוח. מה פשט חנון המר בלסלוח? אז אומר שבן אדם עושה עוול לחבר, והוא מבקש ממנו סליחה, פעם ראשונה. אז הוא אומר, אוקיי, סלחתי, הבנתי. עושה אותו דבר, עוד פעם. בא לבקש ממנו סליחה עוד פעם. אז הוא אומר, לא, אתמול ביקשת סליחה, סלחתי לך, ועשית עוד פעם אותו שטות. בסדר, אני סולח לך. אבל אם הוא עושה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז הוא אומר, תעשה לי טובה, תברח ממני, אני לא רוצה לראות אותך. אבל קדוש ברוך הוא אינו כן. חנון המרבה לסלוח, סולח וסולח וסולח, עוד ועוד ועוד, כל זמן שהרצון הוא אמיתי. ונופל לי רעיון עכשיו, למה הברכה שבאה אחרי חנון המרבה לסלוח, זה ראינה ועניינו. ראיתי מרב חיים קניבסקי, שליטה, שעניינו זה לא מלושן עוני. עניינו זה בעני עושנו. אנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא שראינו בעני עושנו, זה אורמקייט. אז חשבתי מה זה אורמקייט בדיוק. אם הייתי פה בשחרית, אמרתי סלח לנו יביני, ועכשיו זה מנחה, ואני אומר עוד פעם סלח לנו יביני, ועכשיו זה מעריב, ואני אומר סלח לנו יביני פעם שלישית, זה אני אומר קדוש ברוך הוא ראינו בעניינו, מה אני אעשה? אני צריך עזרה, זה פעם השלישית שכבר אני אומר סלח לנו יביני. כמו שהגמרא אומרת, אילולא הקדוש ברוך הוא עוזר, אין יכול. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו, אין שום סיכוי נגד מלאך, הוא מלאך. הוא לא צריך, קודם כל, כתוב מהקוצקר, למה הוא נקרא מלך זקן וכסיל? למה מלך זקן וכסיל? אז אומר שמלך רגיל, שהוא לקח לצבא שלו, הוא לקח בני 18, עם כושר, עם כוח, אבל המלך הזה, לא אכפת לו אם אתה זקן, אם אתה כסיל, הוא תופס את כולם בפח שלו. לחזור לעניין של הסלח לנו, אמר בלסלוח, אני בראשם הלחנתי שיר על אב ורחמן שמע קולנו, ואחרי זה הלחנתי עוד שיר על אב הרחמים שוכן מרומים. פתאום נהייתי מודע שיש אב ורחמן ויש אב הרחמים, והתחלתי לשאול בבית כנסת לחבר'ה שיודעים מה זה אב ורחמן. מה ההבדל? אב הרחמים, מה ההבדל? לא היה מי שענה לי. ועוד התחלתי לחפש ולחקור. וראיתי משהו מאוד מעניין, שביום כיפור אצל הספרדים, נוסח ספרד, בשחרית אומרים מי כמוך אב הרחמן, במוסף אני חושב גם אב הרחמן, במנחה נעילה זה נחלף למי כמוך אב הרחמים. אז קודם כל יש שתי דברים, יש אב עם קומץ הרחמן, ויש אב עם פתח הרחמים. ולא ידעתי, שיש לי בן בטורונטו, ודיברתי איתו בטלפון, והוא אומר לי, אם אתה מרשה לי, ראיתי משהו מהרבא מרש, משהו מאוד מאוד שעוסק בדיוק בזה, הייתי כל כך נלהב, וואו, נו, תגיד, זה אומר לי משהו מאוד מעניין. יש אב רחמון, זה אב עם הקומץ, זה הנושא, זה השם דבר. רחמון זה מסביר איזה אב, זה אב שיש לו רחמנות. אב הרחמים, זה אב זה הפתח, רחמים זה הנושא, ואב זה המעלה הכי גדולה של הקונספט, של הרעיון של רחמים. אז הוא אומר לי, משהו מאוד, הרב מרש אומר, כשאנחנו מדברים, אנחנו עושים משהו לא טוב, ואבא למשל אומר, אל תשחק בכדור פה בגלל שאתה תשבור את החלון. ואתה בום, והחלון לא נשבר, ואבא יוצא, אמרתי לך, לא פה, אתה תשבור, סוף תשבור את החלון, עוד הפעם, ועוד הפעם, ובסוף, So, אבא יוצא ואומר, אמרתי לך, אנחנו דיברנו על זה 10 פעמים,
אב הרחמן, שם זה כבר לא עוזר. שם צריך משהו יותר גדול, אב הרחמים. בגלל שהאבא, אנחנו מתייחסים לאב, למה? בגלל אנחנו אבא, אנחנו אבויס, ואנחנו מבינים, אבל כולנו יודעים, יש מצב שהילד כבר, אנחנו לא נסלח לו. שהילד צריך להתפלל לאב הרחמים. זה המעלה הכי גדולה של הקונספט, הרעיון של רחמים. אבא של הרחמים. אז בואו נאחל לכל המאזינים, שבת שלום, ושנזכה שימים אלו יהפכו מאבל ליום טוב, לששון ולשמחו, שנשמע אך ורק בשורות טובות, ובאמת נזכה לביאת המשיח עוד השבוע. במהרה בימינו. אמן.